אז אני באמת מחוברת מאוד למה שאני עושה. אני הכי אוהבת בתחום שלי, קודם כל את התקשורת עם הלקוחות. אני מאוד נהנית מזה. ברגע שאנחנו מתחילים, רוב הפעמים הקשר נהיה מאוד חם, מאוד אכפתי, יודעים שאני דואגת להם כמו שהם דואגים שהעסק שלהם יהיה טוב, אני רואה את זה בדיוק כמו הילד שלי, כמו שהם רואים את זה כמו הילד שלהם. בסופו של דבר אני מאוד אוהבת שכל יום אני צריכה לחפור להם, כל יום אני צריכה לדבר איתם, אני צריכה לדחוף אותם, כי זה מה שזה שיווק. 50% מזה זה שירות, זה לתת, זה להיות שם, זה להזכיר להם שכשהם בתוך כל הג'ווארס של העסק שלהם, שזה 1,001,000 פינות, אז יש גם שיווק. תתעוררו. יש גם את זה. מה שאני גם מאוד אוהבת זה בעצם החלק הטכני, מאחורי הקלעים. זאת אומרת, אני מאוד אוהבת לפקח על זה, אני מאוד אוהבת לנהל את זה, אני מאוד אוהבת במידת הצורך, אם צריך שככה אני אכנס לעובי הקורה להבין איך לפתח משהו, אז אני אעשה את זה. ואת האפיונים של הדברים. זאת אומרת, חוויית משתמש, משפך שיווקי, זה לא דברים שעושים אוקוס פוקוס וזה קורה. זה משהו שצריך להתחיל מאלף, להגיע לתא. כל התהליך הזה, אני בדרך כלל בונה אותו, וזה הכי כיף. הכי כיף לבנות את זה, ואז גם לראות את זה קורה.